כן, ועכשיו לדבר הבא, הגבלות הקורונה, התחלנו לדבר על זה עם חברת הכנסת שוב כאן, ואומנם הקניונים עוד פתוחים, אבל ראש הממשלה מקווה לסגור את הגבולות האווירים, וייתכן גם נגיע לסגר. מה שזוכה לביקורת מבית ומחוץ. איתנו נמצאים לשיחה על קורונה וחופש הפרט, הפרופסור נדב דודוביץ', שישב פה והמתין בסבלנות, אנחנו מתנצלים על זה של כך קצת. לוסי, היום ועדה של בריאות, סביבה ושינוי אקלים בראשות פרופסור אלון טל. זו תת ועדה חדשה של ועדת הבריאות, וכבר מבקשים ממשרד הבריאות להציג את התוכניות, הנושא של שינוי אקלים, שבאמת כמו שחברת הכנסת שרן השכל אמרה, הנושא של מזון מן החי הוא מאוד קריטי. כן, אז גם בזה אנחנו עוסקים, אנשי בריאות הציבור. כן, להפחית לפחות, לאכול פחות בשר. יש תוכנית להפחית 50% עד 20-30. 50% לצריכת בשר. ואני אגיד גם מנהל מנהל בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון, זה הטייטל שלך, ואיתו פרופסור אסא כשר, חתן פרס ישראל, מחבר קודים אתיים וחבר מחץ מועצת החירום הציבורית למשבר הקורונה, ומי שהביע לא פעם תרומת בכל הנוגע לתו הירוק ולהגבלות השונות. שלום גם לך. שלום. אז אני אתחיל איתכם בכל הנושא של ההגבלות שאנחנו חווים אותם. הרגשה היא בקרב הציבור זה שפשוט מנצלים את המשבר הזה של הקורונה, או שמישהו מחליט שאוקיי, אנחנו במצב חירום, החליטו שאנחנו במצב חירום, אני אנסח את זה כך, והדבר הזה עלול להידרדר בגלל שאנחנו במצב חירום, לכדי פגיעה מאוד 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 קשה בזכויות הפרט שלנו. אם זה בניהול השיח שלנו על חיסונים, אם זה בניהול השיח שלנו על החיים שלנו ועל החלטות שאנחנו מקבלים על החיים שלנו, אם זה בהגבלות שלנו. אתה יודע, גם בעת מגפה דמוקרטיות צריכות לזכור שהן דמוקרטיות. לגמרי, כאיש בריאות ציבור וכמי שמלמד אתיקה של בריאות הציבור, זה אחת הסכנות הכי גדולות, שבשם בריאות הציבור אנחנו בסופו של דבר נחצה את הגבול, נפעל בצורה לא מידתית. לצערי, לא חסרות דוגמאות, הנושא של איכוני השבק, אני כחלק מאיגוד רופאי בריאות הציבור כתבנו חוות דעת לבגץ, וזה יזה אותי ששוב עכשיו חזרו לזה, ואני שמח שפחות זה בוטל מאוד מאוד מהר. אבל אני אומר מצד שני ש בעיניי זה לא הסיפור של הפרט מול המדינה רק. בבריאות הציבור אנחנו מדברים גם על הקהילה. גם לקהילה יש זכויות, ואני חושב שזו התרומה של אתיקה של בריאות הציבור, וכשאנחנו מדברים על חיסונים, בעיניי זו שאלה לא רק של הפרט אל מול המדינה, זה גם השאלה של מי שלא בוחר לא להתחסן, מה האחריות שלו כלפי הקהילה. אני נגד כפייה של חיסונים, אני כן חושב שאפשר להפעיל כלים כאלה ואחרים של שכנוע, אני חושב שלצערי מהר מאוד אנחנו הולכים למקום של הכפייה, ובוודאי שבתו הירוק, שאני חושב שהוא כן כלי חשוב, הוא צריך להיות בשימוש במסורה, עם הצדקה אפידמיולוגית של מרחב בטוח, ולא ככלי לשכנע אנשים, לכן כל סיפור הקניון לטעמי היה פרסה, והקניונים לא צריך ללכת לשם, וצריך כל הזמן להיות עם היד על הדופק, אם אנחנו עושים בזה שימוש שהוא נכון. יש לנו מחקר עם פרופסור יעל גרוס מאוניברסיטת תל אביב על הזכויות בתקופת קורונה. זה הזכות לפרטיות, זה הזכות לתנועה, זה הזכות לחינוך, הזכות לבריאות אפילו, כי יש דברים שנמנעו מאנשים, דברים שאינם הקורונה, וצריך להיות מאוד מאוד זהירים ולפעול במידתיות. פרופסור אסא כשר, אתה שומע את הדברים האלה, אתה יודע, אתה ניסחת את הקוד האתי, זה נראה שאתיקה, בוא נגיד, במחוזותינו נעלמה בתקופה האחרונה, אם אפשר להגיד את זה כך. יש כאן גם שאלות אתיות וגם שאלות בקשר לצורה שבה מתנהלת דמוקרטיה, וצריך בו להבחין בין שני הסוגים האלה. יש פה שאלות אתיות, אנחנו לגמרי מחקנו את הרעיון הזה שמתן זריקת חיסון זה הליך רפואי, וכשאנחנו עושים הליכים רפואיים יש לנו אתיקה עתיקת יומין בקשר ל תנאים שצריך לעמוד בהם כשמבצעים הליך רפואי. אחד מהם זה צריך להיות הסכמה מדעת של מי שמקבל את הטיפול במסגרת הזאת. איך מקבלים את איך מטפלים בי אם אני בא לרופא, כשאני צלול וקשיר ויש זמן לדבר איתי, אז צריך
להסביר לי מה קורה, להסביר לי את הסיכונים, להסביר לי את האפשרויות, בסוף אני צריך להיות מרוצה מהאינפורמציה שנמסרה לי, אני אפילו אחתום על טופס של הסכמה, ואז אפשר להתערב בחיים שלי. כשאני הלכתי להתחסן, הלכתי 3 פעמים להתחסן, אף אחד לא דיבר איתי על שום דבר, רק מצאו את השם שלי במחשב, ואז תקעו בי את המחט. כשאנחנו מסתכלים על הליך רפואי, היה צריך באיזושהי צורה, או צורה גלובלית, או צורה לוקלית, או עם נייר, או עם איזושהי צורה אחרת, היה צריך לכבד את זה, שאני בן אדם שצריך להסביר לו, וצריך להגיד לו מה עושים, וצריך לקבל את ההסכמה שלו. כל עניין ההסכמה ירד לפח. כאילו, אין לנו שמץ, יש לנו הסכמה במובן הזה שאנחנו לא צדים אנשים ברחוב ומזריקים להם את זריקת החיסון, הם באים להתחסן, וזה הם כאילו מבטאים איזה נכונות לעבור את זה, אבל נכונות זה לא מספיק כידוע, אני צריך, זה הסכמה היא מידעת, יש לנו לא consent אלא informed consent, וכל העניין הזה שצריך להתייחס אליי בצורה ששומרת על כבוד האדם שלי, כלומר, לתת לי הסברים, נימוקים, לתת לי להשתכנע ואז להסכים, כל זה לגמרי נמוג. זה בתחומי האתיקה. זה נראה לי הבעיה היותר... אבל פרופסור קשר, סליחה שאני קוטעת את דבריך, אבל אתה יודע, מצד שני, יבואו יגידו אנשים, יש לי גם זכות לחיות, ואני רוצה את הזכות להיות בריא, ואם אני הולך ומתחסן, ואני מבין שאנחנו כרגע בשעת מגפה, אז אני מצפה שתהיה איזושהי ערבות הדדית, גם אתית או התנהגות אתית, גם של ערבות הדדית, שבה אנשים לא יסתובבו כשהם מסכנים אותי או את בני משפחתי בהדבקה, למשל. כאילו, כל הטיעון הזה שהוא מופיע לעתים קרובות, הוא טיעון כל כך עמום, והוא כל כך רחוק מהמציאות, המציאות הרפואית והאפידמיולוגית. לא כל מי שלא התחסן הוא אוטומטית מקור מתמיד לסיכון הזולת. כי הביטוי הזה של ראש הממשלה כשאמר, זה כמו מחבל שיורה סביב, זה פשוט אנלוגיה מופרכת ומעצבנת. אם ככה הוא חושב, אז הוא חושב על הדמוקרטיה ועלינו בצורה שהיא לא מתאימה לנו. אנחנו לא רואים כל בן אדם שהוא לא מחוסן כמי שיורה סביב אותם ואוטומטית מסכן. באחוז נמוך של המצבים הוא מסכן. וכשהוא מסכן בן אדם שהוא מחוסן, אז הבן אדם הזה מחוסן. אז לכן גם באחוז נמוך מאוד האדם הזה שמחוסן ייפגע. לכן אנחנו מדברים על אחוזים מאוד נמוכים, על סכנות מאוד נמוכות, אני לא מזלזל בהן, אני לא אומר שאפשר להתעלם מהן, אבל אי אפשר להתעסק בהן כאילו יש פה איזה סכנות מיידיות, גדולות, חמורות, שצריך לנקוט באמצעים דרקוניים כדי להיערך מולן. צריך לדאוג באמת לאמצעים מידתיים, כמו שאמר נדב דודוביץ'. זה צריך להיות מידתי. מה זה מידתי? מידתי זה כמה דברים שאחד מהם אומר שזה לא יותר מדי. כאילו אפשר להשיג את המטרה באמצעים יותר רכים. אני בוודאי זוכרת שבהתחלת הדרך היה איזה זיגזג כזה, כמה מותר לי לצאת מהבית בסגר, 500 מטר או 1,000 מטר? עכשיו אני רוצה לדעת, 500 זה היה הכרחי, 1,000 היה הכרחי, מישהו עשה פה איזה שיקולים של מידת ההכרחיות, אי אפשר... בוא נודע לאמת, גם מי בכלל אכף את זה? לא היו שוטרים בכל רגע נתון, בכל מקום, ליד כל בית, אתה יודע, ששבתקו את הדבר הזה. שרת התחבורה אמרה שאפשר לוותר על ענף התיירות. סליחה, אפשר לוותר על ענף התיירות, זה צעד הכרחי, אי אפשר בפחות, אי אפשר בצעדים פחות חמורים, שפוקעים פחות בחופש העיסוק, בחופש התנועה, אי אפשר להשיג אותם ההישגים בפחות, כאילו אין לנו בכלל כבוד לעניין הזה, שצריך להראות לנו שההגבלה היא הכרחית. בנוסף על כך, יש לנו כל השאלות של מאזן הנזק והתועלת. כאילו, כמה תועלת אני מביא כשאני עושה משהו, כמה נזק אני גורם כשאני עושה את זה. כשאנחנו מדברים על סגר, אנחנו, מה התועלת שהסגר מביא, מה הנזק שהוא גורם, נניח, לילדים שנשארים בבית. כשאנחנו מדברים על המסכות,
אני יוטה מסכה, ובסגר אני לא יוצא מהבית, אני שומר על כל השנים. אבל מה, אני דורש שיתייחסו אליי כאל אזרח במדינה דמוקרטית. אתה מטיל איזה מגבלה על החופש שלי, אני צריך להשתכנע שהיא צודקת. אני רגע אפנה אל... בוא עם הנימוקים. כן, אני רק אפנה פה לפרופסור דודוביץ', שאתה יודע, אומר פה פרופסור אסא כשר, שאפשר, הכל הוא מידתיות, הכל הוא עניין של איך אנחנו בעצם מתייחסים ובעצם מעבירים את המסר. וזה נראה, אני מנסה לחשוב על ההתנהלות של הממשלה הזאת מול ההתנהלות של הממשלה הקודמת, האם יש פה לקיחת יותר אחריות, הבנה שלא צריך לרוץ לסגרים, הבנה שצריך לשמור יותר על חירויות הפרט, ובמיוחד, אתה יודע, אני אומרת, אנחנו כבר שנתיים לתוך האירוע הזה. האם לא הפנמנו כבר מה נכון ומה לא נכון להתנהל, ואיך להתנהל מול הציבור כדי אולי לשכנע אותו יותר לשתף פעולה? כי הבנו שבלהטיל חרמות, סגרים והיטלים כאלו ואחרים, זה לא ממש עוזר לנו. אני מסכים לגמרי, וכנראה שלא מספיק למדנו. אני... בסך הכל, רוב הדברים מסכים מה שפרופסור אסא כשר אמר. אנחנו באיגוד רופאי בריאות הציבור התנגדנו לגמרי, כמו שאת זוכרת, להגבלה הזאת של 100 מטר, 500 מטר. אני גם חושב שהרבה פעמים הגענו לסגרים, כשהיה אפשר לעשות דברים לפני כן. היו כמה מצבים שלא היה לנו ברירה, אבל גם כשמטילים סגר, ובכלל כשמסתכלים על בריאות הציבור, זה לא רק ספירת מקרי קורונה, זה הסתכל על היבטים הנפשיים והכלכליים. זה בעיניי בריאות הציבור, וזה גם שאלה אתית. בסופו של דבר, ואותה שאלה של מידתיות. מה שכן אני רוצה אבל להדגיש, אני בהחלט מסכים שצריך לעשות הסכמה מדעת, אבל אני חושב שלפעמים בדיון של הביו-אתיקה הקלינית, שהיא מאוד הולכת לרמה של האינדיבידואל, אנחנו שוכחים לפעמים את הקהילה, וגם לקהילה יש זכויות. ולדעתי, בגלל זה התו הירוק, שוב, אם מפעילים אותו בצורה נכונה, הוא מגן גם על הזכויות של הקהילה. אני נגד כפייה של חיסונים, אני חושב שצריך לתת גם אלטרנטיבות, אבל אני חושב שהקהילה מגיעה לה גם כן להרגיש בטוחה, שוב, בגבול המידתיות. זה היבט אחד. היבט אחר שבאתיקה של בריאות הציבור, אנחנו שמים עליו מאוד דגש, לנושא של צדק חלוקתי ופערים בבריאות, גם בביו-אתיקה שמים על זה, ואני חושב שבבריאות הציבור אנחנו גם מסתכלים על הפערים. ולמשל, כשאני רואה שההתחסנות הולכת לפי מצב סוציו-אקונומי, ואנשים במצב סוציו-אקונומי גבוה, שיעור ההתחסנות שם מאוד גבוה, במצב סוציו-אקונומי נמוך, הרבה יותר נמוך, אני חושב שיש פה בעיה, והבעיה היא בעיקר בנושא של הנגשה. אני מאוד שמח שפרופסור סלמן זרקא, פרויקטור הקורונה, מאוד דחף לנושא של ניידות שהולכות ליישובים, כולל יישובים במצב סוציו-אקונומי נמוך, ורואה זה פלא, עשרות אחוזים שכן מתחסנים. רוב אזרחי מדינת ישראל מאמינים בחיסונים, זה חלק מה-DNA שלנו עוד מקום המדינה, עוד מפני קום המדינה, וטוב שכך. כמובן שיש כאלה שזכותם לסרב, צריך להסביר להם כמה שיותר, להבין גם אולי מה, למה, מה הסיבה, והפייק ניוז אולי שקיימים, ולהבין שזה באמת הזכות של הפרט לסרב, אבל גם יש זכות של קהילה לגן על עצמה, ולמצוא את המידתיות הנכונה, ולא לרוץ ישר לסגרים ולכפייה ודברים מסוג הזה, כי זה נורא קל. עכשיו, השפה שבנט, שראש הממשלה בנט משתמש, אני חושב שאנחנו ראינו את זה, את החטא הזה, לדבר על אנשים שהם פצצות מתקתקות, או לדבר על חיסונים שהם כמו צלפים שיורים, השפה המיליטריסטית הזאת, אני חושב שאין לה מקום, זה מעצב בסופו של דבר איזושהי תודעה. בריאות הציבור זה לא רק בוא נגן על עצמנו עם חומות מהם. בריאות הציבור זה קודם כל הזכות לבריאות, והסתכל על בני אדם כבני אדם קודם כל, ולא כפצצות מתקתקות. ואז מי שיושב ליד השולחן זה גם אנשים אחרים. האם אתה שם ליד השולחן איתך קודם כל את המשטרה ואת השב"כ, או שאתה שם את העובדים הסוציאליים ואת האנשים מהחברה האזרחית? זה גם שאלה. צריך את כולם, אבל הבאלנס הוא באלנס אחר לגמרי. פרופסור אסא כשר? אני קודם כל רוצה להיזהר מן המתן מעמד מוסרי ומעשי לקהילה ולחברה. אלה כאילו ישויות שעומדות בפני עצמן, והן גדולות וחשובות, ולכן האזרח היחיד צריך להיכנע בפניהן. אבל הקהילה זה חבורה של אזרחים, והחברה זה קבוצה גדולה של אזרחים. ואני לא מכיר בחובה של אזרח אחד להיות נתין של קבוצה אחרת של אזרחים. צריך לאפשר לכולם לקבל את ההגנה המגיעה להם, את ההגנה הראויה לפי עצת המומחים. אבל אל תגידו לי אף פעם שאני חייב לעשות משהו כי הקהילה צריכה את זה.
אני לא עובד בקהילה, ואני לא עובד של הקהילה, ואני לא כפוף לקהילה, אני אזרח, והקהילה זה עוד 1,000 אזרחים, שגם הם צריכים לקבל בדיוק מה שאני, ואני צריך לקבל בדיוק מה שהם. צריך לצאת מהמקום הזה. אבל אני רוצה להצביע על עוד נקודה שלא התקרבנו אליה, אבל נקרא באכסניה שאנחנו נמצאים. אתה יודע, אבל אני פרופסור כשר, אתה יודע, בסוף אנחנו כן חלק מחברה שאנחנו חיים בה, זאת אומרת, יש לנו חיי קהילה, הילדים שלנו הולכים לגנים, הילדים שלנו הולכים לבתי ספר, זאת אומרת, יש לנו חיי קהילה שאנחנו גם מחויבים אליהם בצורה כזאת או אחרת. אין ספק שאנחנו לא לבד, וכל אחד מאיתנו צריך לדעת שהוא לא לבד, יש עוד הרבה אזרחים כמוהו. אבל אל תשימו מולי איזו ישות פיקטיבית כזאת, שנקראת הקהילה, ושהיא חזקה וגדולה, ואני צריך להיכנע לה. הקהילה הזאת זה רק קבוצה מסוימת של אנשים, שאני צריך לקבל כל מה שהם מקבלים, והם צריכים לקבל כל מה שאני מקבל. צריך לעשות את הכל ברמת האנשים, בלי להלך אימים באמצעות קבוצות גדולות כאלה של קהילה וחברה. רציתי להגיד עוד משהו. אתה רוצה להגיב? אני רק אתן להגיב, בגלל, מכיוון שהדברים היו התגובה לדברים שנאמרו, אני רק אתן כאן גם... היות שגם למדתי פילוסופיה וגם למדתי אצל... כשלמדתי רפואה זה היה כל כך משעמם, אז הלכתי, עשיתי תואר בפילוסופיה, וגם למדתי אצל פרופסור אסא קשה, כמובן שזה חוזר לשאלות פילוסופיות מאוד עמוקות של הפרט אל מול הקהילה. היות שדיברנו פה על דמוקרטיה והדמוס, אין דמוקרטיה בלי קהילה, שזה יכול להיות קהילה פוליטית גם. אני לא בעד שהקהילה תרמוס את הפרט, ממש ממש לא, אבל אני גם חושב שלהעצים את הפרט, וכאילו כל מה שקיים זה רק זכות הפרט כפרט, כאטום, בעיניי זו תפיסה שיכולה להיות מאוד מאוד בעייתית, שמובילה לתפיסות של הפרטה, לתפיסות של ניאו-ליברליות. אני לא חושב שזה כוונתו של פרופסור קשר. אני מסכים לגמרי עם פרופסור קשר, שהקהילה לא צריכה לרמוס את הפרט, וראינו גם בהיסטוריה, לצערנו, את הדברים שאפשר להגיע אליהם, אבל צריך גם פה, פרופסור קשר, לעשות מידתיות, ואני משער שכמו שאתה משתייך לקהילה, אני מכיר אותך, שזה יכול להיות קהילה שקשורה לבית כנסת, או משהו מסוג הזה, וגם אני איתי ככה. הדברים הם יותר מורכבים, ואנחנו חיים כיצורים פוליטיים גם, וזכויות פוליטיות שניתנות לנו בסוף על ידי חיים קהילתיים, שהם לא דורסים אותנו, אבל זה לא שיש את המדינה ואז את הפרט. יש באמצע עוד ישויות שגם מבחינה פילוסופית צריך לקחת אותם בחשבון, לא כמשהו דורסני, אלא להפך, כמשהו שנותן לנו כוח של סולידריות. אני גם מאמין בערך הזה, זה ערך שיכול להיות גם מסוכן, כן? כי סולידריות רק לאדומים לי ומה קורה עם אנשים אחרים. צריך לשלב ולעשות את הבלנס המתאים בין הפרט לקהילה, וכמו שזכות לפרט לא להתחסן, אני חושב שיש לקהילת המחוסנים, שוב, בהינתן התנאים האפידמיולוגיים, להגן על עצמם מאנשים לא מחוסנים בצורה מידתית, לאפשר להם אלטרנטיבות, לא לחסום אותם מדברים שהם בסיסיים, אבל אני חושב שכן, אם בן אדם לא מתחסן ולא רוצה להיבדק, אז כנראה שאני לא... אני יכול להיות שאני כן אמנע ממנו להיכנס באמצעות תו ירוק, לראות הצגה בתיאטרון, למשל. אני לא אמנע ממנו לקנות אוכל, אני לא אמנע ממנו... לצאת החוצה, כמו שעשו באוסטריה. צריך למצוא את הבלנס המתאים, ולקהילה לדעתי כן יש משמעות. אני חושב שצריך כל טענה בקשר לקהילה, או בקשר לחברה, צריך לתרגם את זה לשפת בני אדם יחידים. אתה בא בשם הקהילה, תתרגם את מה שיש לך להגיד, אתה מדבר במונחי קהילה, אני רוצה לשמוע את זה במונחי אנשים, אוקיי? יש פה קהילה, יש פה 500 אנשים. עכשיו בוא נדבר עליי ועל ה-500 האלה. למשפחה יש מקום? אומר, מה עם המשפחה? מה שאני אומר, זה שלכל אחד מה-501 האנשים האלה, ה-500 שם ואני, יש זכויות ויש חובות, וצריך להגן על כולנו, וצריך לשמור על כולנו, ואני לא צריך להפריע לאף אחד, ואף אחד שלא יפריע לי, אם זה לא ממש קריטי, קיצוני. אבל עכשיו מה שאומרים, בזה משדלים אותנו לקבל ולעשות דברים שאנחנו לא רוצים. מה שאומרים זה, פה יש איזה גוף גדול של 500, פה יש אחד בקונפליקט ביניהם, ברור את מי, למי אנחנו ניתן יתרון, ל-500. בזה אני כופר לחלוטין. שום גוף של 500 לא יגיד לי מה לעשות, רק מכיוון שהוא 500.
אני נותן, אני רוצה זכויות לעצמי, בדיוק כמו הזכויות שיש לכל אחד מהחמש. נכון, אבל אם אתה מסכן את הציבור... אז אל תדבר בשם הקהילה, תדבר בשם האנשים אחרים. אני חושב שאת המחלוקת הזאת לא נפתור בינינו כאן, כי אני לא מסכים לזה. עכשיו אני רוצה להגיד על משהו על נושא אחרים. אני רק בקצרה, פרופסור קשר, כי אנחנו פשוט, יש לנו גם את אהוד יערי שממתין לנו כבר מעבר לפני. בשני משפטים אני רוצה להגיד משהו. בכניסה לישראל, מוטל איסור על, או עומד להיות מוטל איסור על אנשים שמגיעים מחוץ לארץ, אבל יש חריג, והחריג הוא הנוער הזה בפרויקט תגלית, שבא לטייל ברחובות המדינה, יהודים, שהם לא אזרחים של ישראל, אבל שישראל רוצה, נגד זה אין לי שום דבר, מה להגיד, היא רוצה לחבב עליהם את הארץ. עכשיו, כל המגבלות האלה צריכות להיות שוויוניות מכל בחינה. זאת אומרת, אני לא יכול להשלים עם אמירה כזאת שנוצרי, במסגרת כל ההסדרים, שאנחנו מטיילים שם והם מטיילים פה, שבמסגרת של ההסדרים שלנו להגנה מפני הקורונה, זה שאתה יהודי זה מחריג אותך. כן. זה לא ייתכן שההגנה מפני מגפה תהיה תלויה בשיוך קבוצתי. לא יהודים, לא חרדים, לא שום דבר מן הסוג הזה הלא רלוונטי להקשרים הרפואיים, שום דבר כזה לא יכול להיכנס לתמונה. כן, כאן נכנסים כבר היבטים פוליטיים שאנחנו מסכים, לגמרי. דרך אגב, אני מסכים פה עליי. לגמרי. אני חושב שזה פשוט מהלך... לא נכון. פופוליסטי, פוליטי לחלוטין עם, אתה יודע, עם לוביסטים שיש להם כוח כזה או אחר כדי לאפשר כניסה כזאת או אחרת לאנשים כאלו ואחרים שרוצים לצבור יותר כוח. פרופסור נדב דודוביץ', פרופסור אסא כשר, תודה רבה לשניכם, כבוד גדול לדבר עם שניכם, ותודה רבה על דיון מאוד חשוב ומפרה, משמיע גם שיח קצת אחר. תודה רבה לשניכם.